משהו אחר, אבל זה 25 שקלים לקופסה. זה משהו אחר לגמרי, וזה 125 שקלים. לולי. זה לולי. איזה לולי. זה באותה חברה, דרך. איזה לולי. לולי. היי בנות, בוקר טוב. כן, אצלנו בוקר וגשום, ואני כבר יושבת לעבודה שאני מאוד אוהבת אותה. הלקוחה הגיעה אליי ואני הולכת לעשות לה ציפוי ג'ל על שלה. ויתרנו על הבנייה כי באמת אין צורך. ברגע שלקוחה לא מגיעה ברמה כזאת ויש לה ציפורן טבעית, יש לה קצה חופשי, אין צורך בבנייה. ואני אומרת את זה עוד שאני עובדת בתחום ויש לי סוג של אינטרס להגיד ללקוחה לעשות בנייה, אבל זה יהיה כל כך יפה וכל כך טבעי שאני באמת ממליצה למי שיש ציפורן קצה חופשי ורוצה ציפורניים, אין צורך לעשות בנייה. גם כל שלושה ימים יש צמיחה של הציפורן, ובאיזשהו שלב היא מקבלת ציפורניים עם אורך יפה מאוד, והעבודה תיראה מאוד טבעית. אז אני אכין את הציפורניים לג'ל, ואני כבר חוזרת אליכם. טוב, אז הדבר הראשון שאני מתחילה איתו, זה בעצם הויטה פריימר. ממש טיפה, אתן רואות איך זה מתפשט. מתחת לאור. Open eye, feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. והמוצר הבא זה טאק, שהחומר בעצם מקשר ומצמיד אליו את כל מה שאני אשים למעלה, ונצמד מאוד חזק לציפורן הטבעית. החומר הזה מתייבש במנורת UV LED. כמו שאתן רואות, לא סידרתי לה ציפורן, לא עשיתי שום עיצוב, כי פשוט חבל על הזמן. תמיד אחרי הנחת חומר, אני עושה כבר את הכל. איך להכניס למכונה? טפואן אהוב ליבי, שכולם כבר מכירות אותו. אני מתה על הג'ל הזה, אין כמו הג'ל הזה. ואני מניחה אותו על הציפורן הטבעית. את יכולה לשים את היד שוב במכונה, ואם נחבא אור, פשוט רק תשאירי אותה שם. Oh,
מנטרלת ומוציאה את הדביקות. עכשיו תרגישי את הציפוי כמה זה חזק, מבינה? אין מצב שזה יישבר. זה לא איזה לק חיזוק שהוא דק, זה ג'ל, מבינה? והוא נצמד מאוד מאוד יפה לציפורן. עכשיו בעצם מה שאני עושה, אני הולכת לעצב לצורה, לטיפה לדקק, לשייף, והיא מוכנה כבר ללק. ויש לה ציפוי על שלה. אם אנחנו מתחילות באורך, בקצה, אין צורך בבנייה אם ללקוחה יש סבלנות. זה לא שהיא באה אליי ככה והיא רוצה ציפורניים. בכל זאת יש לה אורך. ולכן כבר במילוי, בעוד שבועיים שלושה אחרי פעם ראשונה, היא כבר תקבל אורך יפה ועיצוב של ציפורן יותר ארוך. את יכולה להביא לי את היד השנייה? אני עובדת עם ראש קרבייט קרחת עדין, כי אני לא רוצה שהוא יישייף לי המון, אני גם לא לוחצת על הג'ל, אני רק רוצה טיפה לדקק מהעובי, כי תמיד אני לוקחת בחשבון שאני הולכת לשים עוד 4 שכבות של לק ג'ל. אני עוד לא שאלתי את הלקוחה מה היא רוצה, אבל זה טבעי שהן רוצות לק ג'ל אחרי זה, ובהנחה ששמים בייס עוד 4 שכבות, גם אם אני לא שמה זה עדיין עוד 3 שכבות, ועל ציפורן טבעית וציפורן קצרה אני ממש לא רוצה שהציפורניים יהיו עבות, אז לכן אני משתדלת לדקק. אני לקחתי כדורים מהג'ל שהם קצת יותר גדולים, ואז אני יכולה בשיוף לא לפחד. אתן רואות, השיוף קליל, יש לי עוד פצירה ואני ידקק לה קצת יותר. את רוצה עיצוב עגול, מרובע? מרובע יקצר אותם יותר. עגול. עגול, אני מסדרת פינות ואז יהיה יותר ארוך. מרובע, אני צריכה ממש ליישר את כל זה ואז יהיה לך מאוד קצר. עגול, ובפעם הבאה, אם יהיה אורך, אז אין שום בעיה. ואז אני מקצרת ומרבה. אני מאבקת ומתחילה את העיצוב עם הפצירה. אז הלקוחה רוצה עגול ואני מתחילה לעגל, וזה מתחיל לקבל צורה של ציפורת טבעית שהיא פשוט לקחה לק בבית ומרחה על הציפורן. אף אחד לא ידע שבכלל יש פה איזשהו ציפוי. תסתכלו על הציפורן, אתן רואות? אז אני כבר משייפת פה, כי הרי בכל מקרה הייתן משייפות שוב צורה לאחר מכן. אז בשביל הזמן לעמוד באמת בלוח הזמנים ולסיים ללקוחה עבודה תוך שעה, תמיד לחלק את העבודה איפה שצריך לעשות את הדברים, איפה שאפשר לעשות אותם אחר כך יחד עם השיופים, אז כבר אני עושה את זה ביחד. בגלל שזה עגול, אז אני לא גונבת הרבה מהאורך. ואני מנקה את הכל והיא מוכנה ללק ג'ל. בכלל לא רואים שיש כאן ג'ל על הציפורן הטבעית.
sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. גוון שאני שמה ללקוחה, תראו איזה ניודי מהמם, פשוט מהמם. זו שכבה ראשונה למכונה, ואחרי זה אני אמרח לשכבה שנייה. הגוון פשוט מהמם, ניודי ורוד טבעי, פשוט פצצה. אני מתה על הגוון הזה, הוא לא זז מהשולחן שלי ואני כל הזמן עובדת איתו. תראו, זו שכבה ראשונה וזו שכבה שנייה. אני לוקחת ממש מהפייה של הבקבוק, אין צורך להכניס את המכחול של הלק לתוך הבקבוק ולקחת שכבה מאוד עבה, ממש שכבה דקה. תראו כמה היא יפה וכמה היא טבעית. We must never stop the way, birds jumping and I hear my name, grasping into a happy but it's so insane. We must merely make a start. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a walk. Savannah. Light is gonna come, the birds have just begun. We will always take a step.